ומה יהיה עם הערבים בסוף? ככה כל הזמן יעשו לנו צרות, נסו למנוע מאיתנו את ההתיישבות בארץ ישראל, ילכו לאום, ילכו לבדן הבינלאומי בהאג, נסו לעשות פיגועים. התשובה נמצאת בפרשה. כתוב על אברהם אבינו שאברהם ויגבה וימות אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע ויאסף אל עמיו ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. אומר רש"י, מכאן שעשה ישמעאל תשובה והוליך את יצחק לפניו. והיא שיבה טובה שנאמרה באברהם. גם כמה אנחנו יודעים שכל מה שכתוב בפרשות ספר בראשית זה מעשה אבות סימן לבנים. אז מה הייתה הבעיה של ישמעאל? ישמעאל אומר, אני נולדתי קודם. אז הוא מנסה לצחק, זאת אומרת להיות כמו יצחק. זה כמו שהמוסלמים אומרים, היהודים זייפו, ובאמת בעקדה היה ישמעאל, וכל כל הבשורות הטובות שנאמרו לאברהם נאמרו לישמעאל. וזה מבלבל אותם. והם חושבים שהם יבנו את בית המקדש, והם יביאו גאולה לכל העולם כולו, ובשם השם, כן? ויש להם אפילו דגל, אין עוד מלבדו. אבל הם שוכחים, זה לא התפקיד שלכם. יש לכם תפקיד, אבל זה לא התפקיד שלכם, זה התפקיד של עם ישראל. וישמעאל מבין את זה. וישמעאל שניסה לקחת את מקומו של יצחק, חוזר בו ומוליך את יצחק לפניו. הוא מבין שהברית שנאמרה לאבות זה ביצחק, כי ביצחק יקרה לחזר. הברית תתקיים ביצחק, ואת בריתי אקים את יצחק. וכשישמעאל מבין את זה, אז אברהם נקבר בשיבה טובה. וגם אנחנו יודעים שזה מה שיקרה בסוף. השאלה מתי הסוף הזה יקרה. כמה דם יישפך עד שהסוף הזה יקרה, אבל הסוף הזה יקרה. בסופו של דבר כל המוסלמים יחזרו בתשובה, ואלה שלא לא יחזרו בתשובה, אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. כמו שאנחנו כבר רואים במו עינינו, איך העולם המוסלמי הוא שוקע, פשוט שוקע. ממרוקו ועד איראן, כולל טורקיה, אפגניסטן, כל המקומות האלה, פשוט שוקע כלכלית, שוקע חברתית, מלחמות, יד איש באחיו, וסכסכתי מצרים ומצרים, פשוט שקיעה, הם הקראו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. התיקון שלהם יהיה כשהם יבינו שהם לא נלחמים בהשם, אלא הולכים עם השם. ומה שהשם קבע, הוא אמר את בריתי אקים את יצחק, אז בריתי אקים את יצחק. זה רצונו. כשעושים את רצונו, רק מרוויחים. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשנה חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.